בסרטון של היום אני הולך להסביר לכם למה השחקן הזה כל כך חשוב ואיזה קבוצה בניתי סביבו. אבל שנייה לפני שנתחיל, חברים, אתם רוצים כמוני את הדברים של ג'רזיניו, יש לכם עכשיו 30% הנחה על כל האתר לכבוד הבלק פריידי לסופה שזה בלבד, אז אם בא לכם אל תפספסו את המבצע ויאללה. בואו נתחיל בסרטון. אז אנחנו בסרטון חדש במסע של גבאי, וכמו שראיתם נראה לי בכותרת, אני לא יודע עדיין מה הכותרת של הסרטון הזה, אבל יש לנו היום באמת סרטון חשוב מאוד. א', אני אסביר לכם למה השחקן שייך להביא כל כך חשוב, וב', אני כמעט שיניתי את כל הקבוצה שלי חוץ משלושה שחקנים או ארבעה, ביחד עם אמבפה שראיתם אותי קונה אותו בסרטון הקודם, מי שראה כמובן. אבל דבר ראשון, אני הולך להראות לכם שחקן שהוא כל כך חשוב לכולנו. אם אתם אוהבים את ישראל ואוהבים ישראלים שמייצגים אותנו ברמות הכי גבוהות, זה הקלף בשבילכם, וקוראים לו סאשה בוי, ותכף אני אסביר לכם מה הוא קשור בכלל לכל הדבר הזה. בשביל ה-SBC שיוצא 82, 83, 84, 85 ו-86, עד ה-85 עשיתי את כולם, ב-86 עדיין לא השלמתי, וזה הזמן לעשות את זה ביחד, ותוך כדי אני אדבר איתכם שעוד בערך שבועיים הולך להיות טורניר מאוד מאוד חשוב, הוא מתחיל כבר השבוע, לדעתי הוא מתחיל מחר, ואני לא יודע באיזה יום אני אעלה את הסרטון הזה, אז כאילו יכול להיות שזה כבר התחיל, לא יודע בדיוק איזה יום זה יעלה, וקוראים לו FC Pro Open, ויש לנו ישראלי אחד שקוראים לו יובל בלי, והוא מייצג אותנו. לפני שאני אסביר לכם מה קשור בלי לכל הדבר הזה, אין לי כלום ב-SBC Storage, אוי, נראה לי שאני קצת תקוע, בעצם אני לא תקוע, אבל אני צריך לשים שחקנים מאוד מאוד גבוהים, כמו מסי, ונראה לי גם כמו קטוטו בשביל לעשות אותו, כי אין לי באמת פאודרים מאוד גבוהים, עשיתי מלא SBC לאחרונה, אני יכול לשים גם אותה בתכלס, אבל... רגע, הנה, יש לי עוד שחקנים בעצם, יש לי פה שחקנים. ואני סתם אוכל להסביך על כל הדבר הזה, אז נראה לי שזה בעצם יספיק, אני אשים את כל השחקנים שלי 84, אם לא מקסימום אני אעלה את זה. בקיצור, יש טורניר שנקרא FC Pro Open, ויובל בלי משתתף בו בגלל שהוא סיים מקום שני שנה שעברה, מי שראה את הגמר נגד אנדרס ורג'יגנג הילד, ושם בעצם הוא הפסיד את התואר של אליפות העולם, אבל בגלל שהוא סיים בטופ 4 הוא בעצם הוזמן הטורניר הזה, זה היה טורניר מאוד מאוד קשה להפיל אליו, הוא עושים להם רק 84, אם נראה לי שזה כבר יספיק לי, ואז אני אוכל לסיים את השחקן הזה, ו... השחקן הזה אמור להשתדרג בזכות יובל בלי, אם יובל ינצח. ואם הוא ישתדרג, זה באמת יהיה חוויה. למה אני פה שחקנים 84 עם אחי? אני 83 אם יספיקו לי אחד. 83 לפה, אחד 83 לפה. לא נראה לי שזה יספיק. אנחנו על 86 ואני צריך גם Team of the Week. אוקיי. אז כמו שכבר אמרתי, השחקן הזה תלוי בתוצאות של יובל בלי. יש לנו פה 84 דאמפריז. אם אני מכניס אותו לפה, זה עדיין לא מעלה לי את הקבוצה ל-86. אז עדיין אני פשוט אשים אודוגארד. ובוא נראה, אם אני מוריד את מסי, עדיין לא. אם אני שם אותך פה, זה מספיק בגדול. שם את פטרי, שם להם את מרטינז. בוא נשלח ונקבל את השחקן שלנו, את סאשה בוי, שהולך לצאת אלינו עכשיו ככה, מהמנהרה לדעתי, כן, הוא ארבי, הוא 87. האמת שזה קצת שחור לי פה כל הדבר הזה, נראה לי קצת מוזר. ארבי, צרפתי, מהבונדסליגה, משחק ביחד עם דניאל פרץ בביירן מינכן. אני האמת לא כל כך הכרתי את השחקן לפני כל הטירוף הזה שהיה סביב בלי, והיה באמת טירוף ברשתות. אתם כנראה לא יודעים את זה בגלל שזה היה בטוויטר ולא הרבה משתמשים בטוויטר, אבל יש לו באמת בלגן גדול בגלל שהוא ישראלי ומייצג את השחקן הזה. הרבה לא רצו לעשות את הקלף הזה, בגלל זה אנחנו צריכים אתכם. תעשו את הקלף הזה, תתמכו בבלי. אפילו אם אתם נכנסים פה לפרופיל, רשום Name Yuval, Nation Israel, Team Name, Gaming Gladiator, Gigi זה הארגון שאני גם נמצא בו, אני המאמן שלו, אני חטוס איתו ללונדון לטורניר הזה, וברגע שהוא מנצח משחק אחד, הוא משתדרג ל-88, אם הוא מנצח שני משחקים ועושה 6 נקודות, הוא מקבל פלוס אחד בסקיל מוב או בוויק פוט, לדעתי הוא 4-3, אז הוא כנראה ישדרג בסקיל מוב ל-4-4. אחי, למה זה... למה זה עולה כזה לה? תראו כמה מקום היה לכם, הייתם יכולים פשוט לשים פה הכל. בואו נראה מה עוד, יובל צריך להגיע ל-10 נקודות בשביל לקבל פלוס 1 רול פלוס פלוס, אין פלוס 1 אלטרנטיב פוזישן, זה הוסיף לו גם עמדה וגם רול פלוס פלוס. אם הוא מגיע ל-16 נקודות, אני אגיד לכם את האמת, זה נראה לי לא אפשרי בבית שהוא קיבל, הוא קיבל באמת הבית הכי קשה שיש. 16 נקודות זה ממש ממש המון. פלוס 1 באוברול, זה אומר שהוא יהיה 89. אם הוא מגיע לנוקאוטים עוד פלוס אחד, בקיצור הוא יכול להגיע פה ל-91, 92, הוא מנצח, הוא מקבל פה, יהיה פה שחקן של החיים בקיצור אם הוא מנצח. בפלייסטייל פלוס יש לו את זה, יש לו גם את הג'וקי, וברולים הוא היחידי לדעתי, השחקן היחידי בכל המשחק עם הטאקינג ווינגר פלוס פלוס. אני לא סגור על זה שזה באמת נכון, אבל אני לא זוכר עוד שחקנים כאלה. יש לו גם פולבק פלוס ויש לו גם ווינבק פלוס, וזה השחקן 88 פי, 63 שוטינג, 74 פאסינג, 85 דריבל, 86 דיפנסיב, 86 פיזיקל, יש לו
88 בלנס שזה נהדר, יש לו באמת הדריבל שלו ממש ממש טוב, הוא יכול להיות רק ארבי, וזה הקלף. אם אתם רוצים, אני ממש אשמח לראות אנשים בפוד צ'מפיונס הזה עם הקלף הזה, שזה בעצם תמיכה ליובל, כי הרבה אנשים באמת בעולם לא רוצים לעשות אותו, הם מחרימים את הקלף הזה כי ישראלי מייצג אותו, ובגדול כל הקלפים האלה יש מישהו שמייצג אותם. אתם פשוט צריכים ללכת לפרופיל ולראות את השם של השחקן, איזה מקום הוא מדורג בעולם, איזה קבוצה הוא, איזה גרופ הוא. אפשר להשקיע פה על שחקנים שהולכים להשתדרג, יש לכם שחקנים נהדרים כמו אנדרס ורג'יגן, כמו טקס, שאתם באמת יכולים להשקיע על השחקנים שלהם. זה כל הסיפור של יובל בלי וסשה בוי. ועכשיו בוא נתחיל ונבנה את הקבוצה שלנו. ויש לי פה עדיין שחקנים שעדיין לא הבאתי, זה תלוי בכמה גורמים, תכף נראה. בוא נתחיל עם השחקנים שיש לנו כבר, בוא נתחיל עם השוער שלנו, שלדעתי כולכם כבר יודעים מי זה, וזה הווארד שאני משחק איתו כבר כמה וכמה שבועות. והאמת שהוא באמת שוער נהדר, הוא עלה 150 אלף בזמנו, כרגע הוא על 60 אלף כמו שאני רואה, אבל הוא אחלה שוער, באמת הוא אחלה שוער. אני הופתעתי לטובה, חשבתי שבאמת הוא חלש, ואז ראיתי את המחיר, אמרתי אנסה אותו, והוא באמת שוער מעולה. נמשיך עם המגן ימין שכבר דיברנו עליו עכשיו כל כך הרבה, סשה בוי, אין יותר מה להרחיב, דיברתי, חפרתי עליו. ממשיכים שני הבלמים, גם פה לא השתנה שום דבר, ונדייק בימין וקרווליו בשמאל, בא להחליף ביניהם כי לא יודע, זה לא עובד לי כל כך. מגן שמאל, גם הייתי עליו אם שמתם לב, זה היה רוסילון, סתם כי אין לי כסף אז אני פשוט אשים אותו פה. האמת שמחרתי את תאו בלב כבד, כי תאו באמת המגן הכי טוב במשחק, בפער, בפער, בפער ענק. גם הרגיל שלו, גם האינפורם שהוא הרבה יותר טוב, ויש לו עוד קלף שעולה איזה 2 מיליון, ששבור לגמרי, אבל זה כבר צריך לקנות קוינס בשביל הדבר הזה. ממשיכים עם החלוץ שלנו שהבאנו אותו פעם שעברה וכבר דיברנו עליו, וזה אמבפה. אמבפה 91 אשכרה הגיע למסע של גבאי, וכולכם מכירים את הנתונים שלו, כמה הוא שחקן מטורף, עם הקוויקסטאפ בפלייסטייל, והשחקן שלידו גם שחקן מהיר, ובבית אותו מה-SBC, קוראים לו דרווין אוניאז. הוא 4-4, יכול להיות ST, מליברפול כמובן, 93 פייס, 87 שוטינג, 83 דריבל, 89 פיזיקה, זה בעיקר לשלוח את השחקן ולרוץ לחגוג. עוד שחקן שאתם מכירים שבאמת, אני לא יודע אם אני אוהב אותו או לא, אני לא סגור אליו, וזה אדם הטראורי שכבר יש לי הרבה משחקים איתו, כמעט 90 משחקים איתו. ועכשיו אנחנו עומדים בסיטואציה כזאת, יש לי פה 3 שחקנים שאני צריך להביא, יש לי פה בספסל כל מיני ברונו, די יונג, פטריק כמו שראיתי מקודם, הנה די יונג רגיל, אבל אני כבר לא מסתדר איתם, אני לא מצליח לשחק איתם, אני חייב להביא שחקנים חדשים. יש לי שמות בראש, אני עדיין שוקל אולי להביא איזה SBC, בוא נחכה, אני חושב על זה רגע. טוב, עשיתי SBC של אירו, וסיימתי אותו איכשהו עם השחקנים באמת הפאודרים האחרונים שהיה לי בקלאב, והכל באמת תלוי בשחקן שיצא לי, כי אם יצא לי שחקן קישור או שחקן לצד שמאל, יהיה לי כסף להביא, כי כרגע חסר לי קצת כסף, למרות שיש לי 714,000 בצד, אני עדיין צריך 3 שחקנים להרכב. אז התלבטתי אולי לעשות את הוורון הזה, אבל אין לי סיכוי לעשות אותו עם הפורדרים שנשארו לי. אז בוא נלך לסטור, יש לי פה כמה חבילות, בוא נפתח אותם בתקווה שבאמת יצא לי השחקן שאני רוצה. נתחיל עם ג'מבו, גולד פק, EA פליז, מה הסיכוי? אין סיכוי. LB מנדי, רציתי מנדי, אולי היה מתחבר קצת יותר עם אמבפה. כל אלה קוויקסל. לדעתי יש פה עוד חבילה, כן, סמול אלקטרום פליירס, חבילה זבל. ועכשיו באמת הכל תלוי בשחקן שיצא לי מהבייס אירו. בטעות אם יוצא לי ג'ינולה, באמת זה סידר לי את כל הקלאבים, יוצא לי היה תורה, זה מטורף. יש עוד כמה שחקנים לדעתי שיכולים להשתלב. בוא נפתח ונתפלל בבקשה על צד שמאל, אני צריך שחקן צד שמאל, צריך שחקן קישור. ST. לא אחי, לא, לא. אבל שהוא נראה לי טוב, הוא כאילו נראה לי טוב, אבל חלוץ, אני לא חושב שהוא עושה משהו אחר חוץ מהחלוץ הזה. יאללה, לא, קנו, חשבתי זה מישהו אחר, קנו לא טוב אחי, קנו לא טוב בכלל. וואלה, יכול להיות רק ST, איך נפלתי פה אלוהים, וואו, איך נפלתי פה, זה האירו הכי זול שראיתי חד משמעית. האמת לא ציפיתי לקבל עכשיו איזה ג'ינולה או משהו, אמרתי אולי בטעות יקרה משהו, אבל לא. אז בואו באמת נצמד לתוכנית ההתחלתית. יש לי כרגע 2 שחקנים שאני כן יודע את מי אני רוצה להביא. הראשון הוא ולוורדה שעולה בערך 200,000 קוינס, אפילו טיפה פחות, 199. מה לכם פחות? רגע, לא. 198. אתם מבינים? לא תפסתי ב-199, תפסתי ב-198. ולוורדה, CM, 88 רייטינג, 88 פייס, הוא נחשב בחולית גנג, כל מי שמעל 80 בהכל, הוא חולית גנג, יכול לשחק CM, RM, ויש לו את הפאוור שוט המטורף הזה שהרבה משתמשים בו. ולוורדה הוא השחקן הראשון שלנו, השחקן השני שלנו, אני צריך גרזן. באמת, אני פעם ראשונה נראה לי במסע שאני משחק עם גרזן אחורי, כאן שהוא באמת נותן את הטרון, מה שנקרא, וזה צ'ואמני. אני אראה לכם תכף את הקלף שלו, הוא עולה באזור ה-400,000, קצת יותר, 420,000. בוא נראה רגע, אולי אני יכול לגנוב אותו פה, וואו.
409,000 נקנה, לא הצלחתי להקוס אותו בפחות, אז פשוט באתי לפה וקניתי אותו ב-409,000. אז צ'ואמני, יש לו פה כמה פלייסטיילים, כלום לא פלייסטייל גול. הוא 78 פייס, 72 שוטינג, 82 פאסינג, 83 דריבל, והדבר הכי חשוב הוא כרגע, הוא 88 דיפנסיב, ואני צריך מישהו בהגנה שגרזן, כי שוב, הייתי צריך עם דיונג, עם פטרי, עם כאלה שלא היו יכולים להיות באמת מאחורה, ו... אני מקווה שזה מה שיסדר לי את הקבוצה, כי לא הייתי משחק טוב. בנוסף הוא 85 פיזיקל, הוא יכול להיות CDM, CB או CM, CB. וואה, לא ידעתי את זה אפילו. 3-3, לא כזה קריטי. שיחקו איתו המון המון משחקים. שלח אותו לקלאב, וכרגע נשאר לי 113,000 קוינס. אני לא יודע את מי אפשר להביא בסכום הזה. אז ככה זה נראה שיש לי עדיין שחקן פחות. נעיף את מיליטאו ששמת אותו ב-SBC. נוסיף לפה, בוא נוסיף פה את פטרי ואת דיאז. אז אנחנו עוד שנייה במשחק הראשון. אני רק אספר לכם שהיה לי 103,000 ומכרתי כל מה שאכלתי, חוזים ומאמנים וחולצות והכל בשביל להביא רפאל אור רגיל ב-170,000. אנחנו נגד בלינגהם, פודן ודמבלה רגילים, סבבה לגמרי לפתוח ככה. אני חייב לעצור רגע בשביל לספר לכם על פוטגוט, אתר ישראלי לקניית קוינס, שבו תוכלו לקנות את השחקנים שתמיד חלמתם עליהם. עם פוטגוט תוכלו לבנות את הקבוצה המושלמת ולפרק כל שחקן שיהיה נגדכם. יש להם שירות לקוחות מצוין, הכל בעברית, וחשוב מכך, הכל בטוח. ככה תוכלו לקנות בראש שקט ללא דאגות. ושימו לב לדבר הבא, לכבוד הבלק פריידי, הקוד גבה ייתן לכם 10% הנחה בנוסף על ההנחות הקיימות באתר. אז אל תפספסו הזדמנות להקים את הקבוצה שתמיד רציתם וליהנות מהמשחק ברמה שלא הכרתם. הנה רפאל אור, לא יודע איך הקצתי אותו בכל הקוויקסלים. אז טוב לאמבפה, אמבפה כל הדרך, אמבפה עם הראשון, let's go. טוב של יציאה, אם מלא נוניז, פס של דבריינה בסי, קיליאן בשמאל, למרות שהוא 4-4 5-5-4, סיים את זה בקלות. טוב על ורדה, תשמעו, זה פשוט עובד ואני מטורף בזה. שייכת לשוער צד אחד, אמבפה צד שני, יש פאוז ויש רייג' קוויט 1-0 לנו, let's go. כל הדרך אל המשחק השני אנחנו נגד אוהד דורטמונד, ונדרסאר 89 בשער, אומייגאד, וואו, קבוצה מטורפת, עזר 86, קין, רפיניה, אומייגאד. קיליאן. סטטאות גבר. נוניז, עם הראשון. מה אני רואה אחי? מה? אני רואה, הוא לבד. רוס אילון, בוא נעבוד עליו קצת. הופ, let's go. שועמני, בואו יכול גם לעשות דריבלים. אדמה, אין אוף סייד לדעתי, אין אוף סייד לרחוק, 3-0 רייג' קוויט. אני לא יודע אם השחקנים שנגדי הם באמת אלה שחלשים או שפשוט אני ממש מרגיש טוב עם הקבוצה. אליסון מושאל, ולוורדה, אלן, גריזמן, תקשיבו לי טוב, קבוצה חלשה שראיתי בשלב הזה, אבל לדעתי הוא יפתיע אותי. זה מי שלו את אדמה, לא? מה הוא עושה? אתגר אחי? אדמה נהיה צ'ואמני. קיליאן פן, תודה רבה שופט, תן לבוי פנלדי הפאבורד לריאל מדריד, let's go. אין, ההגנה שלו מתפרקת כאילו, הוא עומד יפה, אבל פתאום ההגנה שלו מתפרקת בגלל שכל השחקנים שלו גולד. לא, מה אני רואה? לך נוניז. לך נוניז! עם השלישי יש לנו עוד רייג' קוויט, 3 פעמים רצוף, 3-0, 3 רייג' קוויטים, let's go. אין, אני אומר לכם, אם הקבוצה שלכם לא טובה, אז הם באמת לא מתפקדים. מה הולך פה, אחי? אחד משמעית הקבוצה הכי מוזרה שראיתי בכל החיים שלי. או, נו. מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? הפתיע אותי. בוא נעשה להפתיע אותו בקיק-אוף. לך. אמא, איזה כדור. הוא לא יוצא עם השוער. למה הוא לא יוצא עם השוער, אחי? מה אני רואה? מה אני רואה? רגע. תקן לי אותו, בבקשה. תודה רבה. מה אני רואה? איזה החמצה הזאת, אחי. יאללה. תדאר לי כל הדרך אל המהפך. קל לי אל. דקה שישית היה 1-0 לא, דקה עשירית 2-1 לי. לך רפאל אור. יופי של כדור. יופי של גול. זה לא כתוב. לך קיליאן, ראיתי אותך. יואו, חשבתי הוא לא יגיע, איזה גבר הקיליאן הזה. יש עוד רייג' קוויט, let's go. 4-0 כרגע מכובד, אני באמת מרגיש מעולה. יש לנו את קורטואה, רגיל, דסאי, סיסוקו, פוטיאס, מלן דנגליש, טל ורפיניה. די, נו. אוי ואבוי, קרבליה זה מוכר.
וואו, מאלן אחי, אוי. וואו, גול מעולה. אף הוא גול מהיר. אף הוא גול, סיים לי? תודה רבה, וואי, הייתי בטוח שהוא מחטיא לרגע. יואו, איזה כדור. לא, הוא נוגח. יש, 2-2. אני מת. בבקשה, פליז, כל הדרך. אני, המהפך הכי מהיר שראיתי. מ-2-0-3-2 הכי מהיר שראיתי. אוקיי, אבל הוא התחיל לחטוף. אז יש פה מצב לגול. מצב לגול. מצב טוב לגול, אחי. נוניז, כוכב, אחי, באמת כוכב. אני טל מצטדם עם השחקנים האלה איכשהו. הוא כרגע על 5-0. אני צריך לעשות את זה עוד פעמיים. פעמיים 5-0, ואז יהיה כאילו 15-0. עשיתי אחד, עוד פעמיים. זה הכל. טוליסו, אלוורז, 86. מרטינז, פאולו. מה, אחי? מה? איזה בחירה, באלוהים, איזה בחירה. פאק, זה מסוכן. לא, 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 לא. יופי. מה אני רואה? טוב שהוא נתן לו אדום, איזה סטלבט. יואו, איזה סטלבט, אחי. לאיפה הוא איבד, יואו. לא מאמין שזה קרה עכשיו. כמה אתה עומד, אחי? כמה אתה עומד? ועד כבר. ועד, יואו, מה אני רואה? מה אני רואה? בבעיה. יופי. יאללה, נוני, אז. שעד הסוף. גם לא יש קרבליו. אין, קרבליו זה לא יכול לתפוס אף אחד. עוד אחד, לך. לך, נוני, אז. אני גאון. אני גאון, נוני, אז בבקשה. יש, אוהב אותך, אחי. תימלא. תשועמיני את הגאון. וואו, איזה גול. איזה מהפך מדהים. עוד פעם מהפך הכי מהיר שראיתי. לא יודע מה יותר מהיר. זהו, קודם, תגידו לי, תחשבו לי למטה. לא, וירג'יל. וואו, וירג'יל הכי מוכר שראיתי במשחק הזה. וואו, אני מוכר, אני עושה להם קוויקסל. אני מת. וואו, רציתי למסור, אבל... טוב. גול זה גול, הגול של הדקה. כדור טוב אחי, הגול של הדקה. מלוורדה, נוניז, יופי יופי יופי. שלח אותו. הקרבליו הזה גם לא תופס את אוהד עטל. בחיים לא, בחיים הוא לא תופס אותו. אדמה, לנוניז, לרפאי לאו. יש לנו רייג' קוויט. פה פשוט מלך המהפכים של ישראל. משחק על השבע נגד דיאבי, אמשיק ולוונדובסקי. וואי, איזה בלמים. שומעים, בלמים כאלה עדיף לי, באמא שלי. מגיע, אני מת. אתם לא יודעים איזה כדור נועז זה היה. באמת, יאללה, אחד אחד. מה אתה עושה? מה ברו עושה? רגע. מלך המהפכים של ישראל פה, חכו. מלך המהפכים של ישראל. מה אתה עושה, ברו? מה אתה בו? רגע, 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 רגע. חליל. תראו למה אתם צריכים בקבוצה את סשה בוי. קבלו. אמרתי לכם, הוא מטורף בחופשיות. והמשחק הזה גם מסתיים לו. אנחנו על 7-0 במסע עם הקבוצה החדשה שלנו. חברים, אם נהייתם מהסרטון, שימו לייק, תירשמו לערוץ, אפילו פעמון זה עוזר לי. בטירוף, באמת סרטון, לדעתי סרטון טוב. תחליטו אתם, שימו לייק, בואו נראה כמה אהבו, ונתראה בסרטון הבא, שאני מקווה מאוד שאני אעשה 15-0, פעם ראשונה, במסע של גבאי, נפתח אייקון, ואולי נפגע באיזה R9, והכל מפה פתוח, שימו לייק, ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.